על העייפות. במהלך היממה שלנו יוצא שאנו חיים בשני מצבים עיקריים שנוספים לצמר האב, ערני עייף, חד מטושטש. ער וישן, מה שמצטרף למצבים ערני עייף. העייפות עשויה לנבוע ממחסור בשינה, או עשויה להיות נלווית למצב מנטלי כלשהו. זאת מהווה רקע לערות בלילה, ובלילה אפשר להמשיך את פעילות היום באין מפריע. הלילה הוא זמנם של היוצרים, היות והוא זמנם של החולמים. כל תהיות היומיום מתעוררות בלילה, והאדם רוצה לדעת במה מדובר בעיקרי מחשבתו. זהו זמן לבירורים וללימוד, אך גם למחשבות חדשות עם אלו מתעוררות. האדם הוא חיה חברתית, אך זמנו לבדו עם עצמו הכרחי ליצירה ולהמצאה ולהגות ולשירה. כל האמנויות והמדעים מרוויחים מהיות האדם עם עצמו. כך היו גדולי המחשבה בהיותם רוצים ליצור משהו חדש. הגינוי החברתי של היות האדם לבד הוא גינוי שהמציאה החברה הבינונית, זאת שאינה מעוניינת בהתפתחות יוצרת אמיתית של האינדיבידואל על כוחותיו הפנימיים שאינם תלויים תלות כלשהי בכוחות היוצרים של אחרים סביבו. הכוח היוצר בפילוסופיה תלוי בסופו של דבר ביכולתו של האדם להגות רעיונות חדשים באופן משכנע. כך החלטתי להתעכב הפעם על בת זוגה של הערנות, העייפות, משחררת מהיוצר את הקשב שהוא מקשיב לנורמות שעשויות להיות שרירותיות, והוא משחרר אני שחבוי בו, אשר מעוניין לצאת החוצה ולגלגל מחשבות פחות נכונות חברתית. אלו, אם אינן נופלות לקטגוריה של השיגעון, עשויות להוות חידוש משום אי נפילתן בנורמה המחשבתית שעשויה להיות גם טעות יסודית. העייפות משייכת את העייף לעצמו. היא מבקשת את אותו עייף לנוח רגע, לחשוב עם עצמו ואם אינו ניגש לישון, להביא את זמנו לידי בירור פילוסופי תוך קריאה או כתיבה. אלו עוסקות במחשבות הקבועות בשפה הכתובה, אשר מתקשרת עם השפה המדוברת וחודרת לתוכה. אלו מהוות יחידה מחשבתית וקר עליו חושבים שלא עם החברה היומיומית, אשר נוטה להתעייף ממחשבה. מכונות החשיבה פועלות בהיללה, והן דופקות הלילה. העייפות כמו מספקת חשמל לעצמי שרוצה להשתחרר מאני מאולץ, כוזב, לאני אמיתי יותר, שמשתחרר ביתר קלות מן העייפות, המשילה מחשבות מיותרות, וחושפת מחשבות שהיו קודם לא מודעות. העייפות קרובה יותר לחלום. הוא עשוי להיות מציאותי למחשבה באותה מידה, גם אם הוא נוגע פחות בסכנות שבזמן ערות. מחשבת השפה מתאפשרת על פליטותיה, על פליטות הקולמוס שבה, והיא רוצה לשחרר את מה שחבוי בתוך השפה ביתר סט. רק על ידי כתיבה מרובה נצליח במשימת שחרור השפה מתוך עצמה, וחשיפת המחשבה החבויה בשפה. זאת שרוצה להתגלגל הלאה כמו שטיח שמגלה, העייפות מסייעת לכל זה. היא מבקשת להשאיר את פליטות המקלדת, לחשוף אל המסך את המחשב במעמקי גלגל השפה, הנפתח לכדי חנות בה מוצגות סחורות לראווה. סחורות המחשבה. המחשבה מייצרת סחורות כל עוד היא מתגלגלת בפן החומרי שלה. היא גלגול חומרי של המחשבה שלפני הדיבור והכתיבה. היא הפעולה היוצרת של המחשבה לכדי מישורי מחשבה. המישורים מתגלגלים בכתוב.
אלו הם מישורי הספר. מישור שהקלידה מכונת טל, אופן הבישול של מה שנמצא בדרך כלל בתת הכרה ומתגלגל לצורה מאורגנת. כך נבנית למחשבה הנפרסת על פני עוד ועוד מישורים ואולי מסדות המחשבה. בהירנות מאפשרת זאת, גם העייפות בת זוגתה, הבלתי מנוצחת, שאינה רוצה להיפרד מהיומיום ההגותי, אשר מבקש לאפשר את המחשבה דרכה כבמין סיאנס מטאפיזי. הכתיבה המאפשרת מצטרפת למחשבה של הטרום דיבור, כדי ליצור את העני כתב המתמשפט, אשר יוצא מתוך השילוב של אדם שפה, אל סופו של מישור אחד, בתחילתו של מישור נוסף של מחשבה, שמתחיל אחריו, ומהווה חלק ברצף המישורים של שדה פילוסופי.